התחלנו? טוב, יאללה. זה המילקי. שימו לב שהקצפת למעלה והשוקו למטה. זה ערן, הוא הולך לטעות עכשיו בגדול. אני לוקח את הגרב של חגי. תמיד את הרגל של חגי. צולמה. תגיד, לא? קודם כל רטוב ולח. לא, הקצפת צריכה יותר מעלה. למטה שמת אותה. נכון. אוי ואבוי. לא, עכשיו שהוא לא הצליח להגיד, אבל אמיר אמר, אז הפוך. לא, בסדר. מה לשלוש? לא! למה? בסדר, כי אני אסובב את זה ככה, ואז השוקו יעוף החוצה, כי הוא יותר נכון, כבד. נכון. נו כבר. אל תבלבל אותי, אמיר, מזל, כמעט הרסת פה את הניסוי. טוב, בוא נעשה, הורס לי את הגרב. אני רוצה לקבל גרב מהקפה. מה שיפה שחגי בסוף הולך עם גרב ולא מילקי. ולמען המדע. רגע, תגיעו למוסכים. יש זמן? יומיים. זה אמור להיות מוכן כבר. וואו. בוא, תתקרב. אבל לעשות זה שוב ירד. גרב היית אותה עם קצרה לפני זה. רגע, המתח, תחשוף את הגרב רק בסוף. בולי, הנה המתח. לא, וואו. שים בו ותחשוף. תראה איפה הקצפת. עכשיו רגע. תראה! תגיד שזה לא הפוך! תגיד שזה לא הפוך! עשה לי טובה. מה? בוא, תפתח. לא, תפתח. שים לב לניסוי שלי בלי גרב. רגשה אותו דבר. מה פתאום? זה לא דבר, זה הפוך. זה הפוך לגמרי! תסתכל איפה הקצפת! נפתח. רגע, תחפור עם כפית לראות שהקצפת... אוי!